רגע? 1, 1, 2, 1. תגיד, מה הדבר שהכי למדת בסדרה היום? בעיקר סדר עבודה, איך לסדר את הקבצים, שיהיה לי יותר נוח לעבוד, לקצר זמני עבודה. ואיך היה הרגשה? כאילו איך היה הסדר? זה היה שווה איזה תחס? כן, למי שרוצה להיכנס לתחום ואין לו ידע, אין לו ידע קודם בתחום הזה ורוצה באמת להיפתח לזה, זה אחלה של סדנה, בשביל להתחיל. אחרי זה רואה, צריך להתאמן בעצמך. צריך חשק להיות עורך חתונות? כן. תגיד, אז כן, עושה. כן, זה עושה חשק, בעיקר ללמוד כאילו ממישהו שהוא באמת הרבה זמן בתחום, זה אתה יכול ללמוד המון ממנו. תודה.